אני ג'ני מבלוג הכושר וואו יור בדים, והיום אני מביאה לכם את הוידאו ממקום שנקרא מונסרט, ואני רוצה להראות לכם את האימון שאני עושה בדרך כלל בחופשות, ועשיתי היום בחופשה בבוקר. אז ככה, התחלתי עם סקואט, ושאני קמה הבאתי את הרגל לצד הנגדי של הגוף, הלכתי שוב למטה, הלכתי לפלנק, מכאן הבאתי את הרגל לפה וחזרתי מפה. זה נראה ככה. וכן הלאה. עשיתי 30 שניות על כל צד. וכמובן לצד השני. נורא פשוט. אנחנו נכנסים לפה לפלנק. מפה את אותה רגל שהייתה למעלה. אני עכשיו מביאה שוב קדימה. כלומר, אנחנו מביאים את הרגל לפה כל פעם את אותה הרגל. יפה מאוד. לאחר מכן נשארתי במנח הזה. והתחלתי עם הרפטייל פוש-אפס בצורה כזאת. לאחר מכן נשארתי בפלנק באחיזה על יד אחת, לקחתי יד אחת קדימה ועשיתי עשים 5 פעמים. החלפתי. פה מאוד חשוב להחזיק את האגן מקובץ. יפה. לאחר מכן הלכתי לפה ועשיתי פיק פרס 10 פעמים. חזרתי לפלנק והמשכתי הלאה. אוקיי, ולאחר מכן היה את הרפל פוש-אפס. אחר מכן הייתה עבודה עם הפלנק עם יד אחת, הבטן עובדת פה מאוד מאוד חזק, גם שיווי משקל, גם חיזוק של היד העומדת ופיק פרס וכולי. חזרתי על הסיקוונס הזה פעמיים כי לא היה לי יותר מדי זמן, אבל אפשר לעשות את זה עד 10 סבבים. זה אימון שיכול לקחת בין מספר דקות ל-10 דקות, 12 דקות, וזה האמצעי שלי, זה הפתרון של להרגיש נפלא ולהיות בכושר מצוין. וזהו, שמחתי לחלוק איתכם היום את האימון הזה שעשיתי בבוקר, פשוט כי הוא היה כל כך טוב והרגשתי מלא אנרגיה אחריו. ועכשיו אנחנו ממשיכים לחקור פה את המקום ואנחנו נתראה בווידאו הבא. ביי ביי.